טוב, בוא נקפוץ רגע לעמק החולה, עמית דולב, אקולוג מחוז צפון, של רשות הטבע והגנים, שלום עמית. שלום, בוקר טוב. עד כמה זה חמור מה שקורה אצלכם? נראה שההתפרצות היא מאוד חמורה, זה משהו שלא הכרנו בעבר, באוכלוסיות של חיות בר. אוקיי, מתי זה התחיל? בימים האחרונים, שבוע האחרון, פחות או יותר יש עדויות, ונבדקו ואושרו שזה מאזן האלים של שפעת העופות. אתם בעצם סגורים עכשיו, נכון? עד מתי? קשה לדעת. כרגע יש מחלה, וכל עוד המחלה קיימת, ויש סיכון של העברה שלה מאזור אחד לאזור אחר, יש מן הסתם גם סיכון לאנשים, ולכן שמורת החולה סגורה. עכשיו, שמענו מומחים מתריעים ואומרים שהסכנה ממש לא חלפה. מה בעצם תרחיש האימים, הסיוט הכי גדול? כי אנחנו יודעים שהגורים יכולים להגיע לכל לול כמעט באזור הזה. הגורים לא מגיעים ללולים, הגורים נמצאים בעמק החולה, אבל מן הסתם, עופות אחרים יכולים להעביר את זה, וזה יכול להדביק גם מערכת חקלאית. אחת הבעיות החמורות, שזה יכול לגרום גם לפגיעה בחיות בר אחרות, שמן הסתם ייפגעו או ידבקו, זה יכול להיות עופות, ובמקרים חריגים גם חלק ממיני היונקים, בין אם זה חתולי ביצות או קיריות ואחרים. מה יודעים על המעבר מהעופות לאדם? יודעים שזה לא קורה הרבה, זה יחסית חריג, אבל אם זה קורה, זה בהחלט מחלה מאוד מסוכנת, שיכולה לקרום למוות. כן, טוב, ואנחנו יודעים שבעצם יש ילדים שנחשפו לאחד האגורים, לחמה מהאגורים. אתם יודעים בוודאות שאתם יודעים על כל המגעים של בני האדם עם אותם מופות נגועים? בדיוק מהסיבה הזאת, הכניסה של מבקרים לאזורים האלה נעצרה, כי קשה מאוד להגביל את זה, ורק מי שמאושר לו להגיע למקום כחלק מהטיפול, הם אלה האנשים שיכולים להגיע. אבל הצלחתם לעלות על כל החשיפות? קשה לי להגיד בוודאות, זה לא המקצוע והתפקיד שלי, אבל בסופו של דבר המקומות האלה נסגרו לכניסת מבקרים. אורייט, נתעדכן איתך בשבוע הבא עוד. תודה רבה, עמית. תודה רבה.